היי, כאן דור מדאטה פאוור יוזר גרופ ישראל. היום אנחנו נדבר קצת על custom policies של דאטה פאוור ב-API Connect. אז מה זה בעצם custom policies? כשאנחנו מגדירים API ב-API Connect, אנחנו יכולים להגדיר policies שונים ברמת ה-gateway שלנו. היום אנחנו מדברים על דאטה פאוור. ל-API Connect יש policies מוגדרים מראש שמגיעים מהמוצר, ובדרך כלל זה מספיק, אבל לפעמים אנחנו רוצים להגדיר משהו משלנו. אז בואו נסתכל קצת. יש לי כאן איזשהו API שהתחלתי להגדיר. אנחנו נלך לאסמבל שלו, ובעצם אנחנו רואים את כל הפוליסיס שרצים ברמת הגייטווי, וכאן ממש כמו שהבטחתי בצד שמאל, כל הפוליסיס שמגיעים מהמוצר, כל מיני המרות בין JSON ל-XML, בין XML ל-JSON, XSLTs, Gateway Script ועוד. אז מתי אנחנו בעצם רוצים להשתמש ב-Custom Policy? כשיש לנו סט של פוליסיס שחוזרים על עצמם, אנחנו יכולים לצמצם אותם לקובייה בודדת של פוליסי, וככה לחסוך זמן של קונפיגורציה עתידית. ובנוסף, לדאטה פאוור יש המון יכולות שלא תמיד קיימות out of the box ב-API Connect. באמצעות Custom Policies אנחנו יכולים להביא את היכולות האלה לתוך API Connect. אז בואו נתחיל. ביקשו ממני ליצור Gateway Script שיודע לשמור את ה-Client ID ואת ה-Client Secret שהגיעו אליי בהדרים חדשים, ולשנות את ה-Client ID ואת ה-Client Secret בהתאם לערכים שנקבעו מראש. אתם שומעים אותי אומר Gateway Script ואתם אומרים, היי, יש לך כאן קובייה ממש מצד שמאל של Gateway Script ואתה יכול לעשות את זה איתה. ואתם צודקים, זה נכון, אני יכול. אבל בפעולה של Gateway Script ב-API Connect, אני צריך להגדיר את הקוד כאן בצד ימין. זאת אומרת שאם אני גורר Gateway Script חדש, שאמור לבצע בדיוק את אותו דבר, אני צריך להגדיר את הקוד גם פה. ובעתיד כשאני צריך לבצע שינוי, אני צריך לבצע את השינוי הזה פעמיים. מה שהופך את זה למשהו שהוא פחות נוח ל-maintenance, ואנחנו לא רוצים לעשות את זה. Custom Policy יכול לפתור לנו את זה, אנחנו מגדירים את הקוד, ולא צריכים לרשום את הקוד בתוך הקובייה. אני אוהב לחלק את היצירה של Custom Policy לארבע. אחד, זה בעצם תיאור הפוליסי בקובץ YAML. 2, זה יצירת הפרוססינג רול בדאטה פאוור והאקספורט שלו. 3, זה אריזה של הפתרון בהתאם לקונבנציה ש-API Connect מצפה אליה. ו4, זה בעצם יבוא של אותו פוליסי אל הקטלוג הרלוונטי ב-API Connect. שימו לב שאני אומר קטלוג, כי Custom Policy מוגדר ברמת הקטלוג ב-API Connect, ולכן אנחנו צריכים להביא אותו בנפרד לכל קטלוג. זאת אומרת שאם יש לי קטלוג של טסט וקטלוג של פרוד, אני צריך להביא אותו בנפרד לכל קטלוג. אז בואו נתחיל. כמו שאמרתי, השלב הראשון הוא בעצם ליצור איזשהו קובץ YAML שמתאר את הפוליסי שלי. התיאור הזה של ה-YAML נמצא לנו בספרות, וגם כן אתם יכולים למצוא אותו אחר כך בגיט, את הדוגמה הזאת בדיוק, ולהשתמש בה. בעצם בואו נעבור על זה בזריזות. אנחנו מגדירים איזשהו פוליסי, יהיה לו איזשהו מספר כלשהו, info, שזה בעצם מתאר את הפוליסי שלנו, יש איזשהו טייטל, זה בעצם מה שאנחנו נראה בתוך הרשימה אחר כך של הפוליסיס שלנו ב-assemble. יש לנו name, שהניים הזה הולך ללוות אותנו בהמשך התהליך, וזה חשוב מאוד לזכור אותו ולתת לו איזשהו משהו משמעותי וקצר. יש לנו version שמתאר בעצם את הוורסיה, description, שנותן איזשהו description קצר של הפוליסי, ו-contact, לא חייב לשים, אבל תמיד טוב שיהיה תמיד להשים. attach בעצם מתאר לאן אפשר לצרף את הפוליסי הזה, אם זה ל-API REST או בעצם לאיזשהו SOAP interface. properties, זה אם אני רוצה להגדיר properties שהמשתמש יכול להעביר אותם לתוך ה-custom policy שלי, אני אגדיר אותם פה. במקרה הזה אני הגדרתי כאן 4 properties מטייפ string, אני יכול לתת להם description ו-label, כמובן שזה מה שיופיע לי ב-API Connect, ואני יכול לציין האם הם required או לא, כאן אני עושה required רק לאחד מהם. ה-gateway שאנחנו מדברים עליו הוא data power, ואחרי אנחנו נציין שזה data power gateway, כמובן שיש את ה-micro gateway, אבל אנחנו לא מדברים עליו כרגע, אם תרצו אתם יכולים לעיין בספרות או לשאול בקבוצה בפייסבוק, אני אענה בשמחה. אז אחרי שבעצם יש לנו את הקובץ YAML הזה, אנחנו ניגשים למלאכה וצריכים לייצר את הפרוססינג רול הרלוונטי בדאטה פאוור. אז בואו נלך לדאטה פאוור. אז יש לי כאן בעצם בדאטה פאוור איזשהו מולטי פרוטוקול גייטווי טסטי כזה שעליו אני יוצר את הפרוססינג רול. כל השמות של האובייקטים בדרך הם לא כל כך רלוונטיים, הדבר היחיד שרלוונטי הוא השם של הפרוססינג רול. אז אנחנו הולכים ליצור איזשהו רול חדש, שם הרול באופן מפתיע הולך להיות שם הפוליסי שאנחנו הגדרנו. חשוב מאוד לשמור על זה, ונחליף לאנגלית כמובן. ומינוס מיין. זאת אומרת שם הרול הראשי יהיה שם הפוליסי מינוס מיין. אחרי שעשינו את זה, אנחנו בעצם הולכים להגדיר כאן את המאץ' בזריזות, ואת ה-Gateway Script שאנחנו רוצים לטעון. אז אני אתן את ה-Gateway Script שלי, ושימו לב שקבצים שאתם משתמשים בהם בפוליסי צריכים להיות במיקום מאוד ספציפי. זה צריך להיות בלוקל, תיקייה בשם פוליסי, ואז תיקייה בשם הפוליסי שהגדרנו. לשם אנחנו הולכים בעצם לטעון את ה-Gateway Script שלנו. ועושים done, בעצם סיימנו ליצור את הפוליסי הזה, אנחנו נשמור אותו.
ומה שנעשה עכשיו, אנחנו נרצה לייצא אותו החוצה באמצעות אקספורט. שימו לב שבאקספורט מה שאני עושה אקספורט לקונפיגורציה ספציפית. נעשה כאן next. שם האקספורט יהיה בשם הפוליסי שלי. אני אגדיר כאן בזיפ את הבנדל כזיפ. אני הולך להגדיר את הסורס שלנו ב-running configuration כי לא עשיתי save config. כמובן שהאובייקט שאני רוצה להשתמש בו זה processing rule. ואנחנו נבחר את ה-processing rule שיצרתי. אנחנו ננסה בעצם שיעשה include לכל ה-objects שהם dependencies של זה. במקרה הזה יש לנו processing action של gateway script, וכמובן כל ה-files שבעצם זה ה-gateway script שהגדרתי, ונעשה download. אז בעצם מה שעשיתי עכשיו, הורדתי את הקובץ. אנחנו שנייה נסתכל על הקובץ gateway script שכתבתי, כי יש כאן משהו קצת מעניין. בעצם אנחנו הגדרנו properties שאנחנו הולכים להשתמש בהם, ואנחנו רוצים שה-gateway script ידע להשתמש באותם properties. בשביל לעשות את זה אנחנו צריכים לרשום את השורה הזאת, ואז לאחר מכן אני יכול להשתמש ב-get policy property, ובעצם לטעון את אותם properties שהגדרנו ב-API Connect אל תוך ה-gateway script שלי. אותו דבר קיים גם בשביל XSLT. אני לא ארחיב בסרטון הזה, אבל גם כן אפשר שוב לשאול בקבוצה או להסתכל בספרות, מאוד מאוד מפורט. נחזור חזרה בעצם עכשיו אל השלב השלישי, שזה בעצם להכין את הפקד שלנו. אז איך זה עובד? המבנה של הפקד צריך להיות המבנה הבא. יש לנו את הקובץ YAML שהגדרנו, במקביל אליו אנחנו ניצור ספרייה בשם implementation. לתוך הספריית implementation הזאת אנחנו בעצם נעביר את הקובץ zip שהורדנו מדאטה פאוור. אז אני הולך להעביר אותו לפה. cp zip אל תוך הספרייה של implementation. מעולה. השלב הבא זה בעצם לייצר זיפ מכל הדבר הזה. אז אנחנו עכשיו, מה שאנחנו הולכים לעשות זה זיפ. נקרא לזה גם כן באותו השם. ושימו לב שמה שזיפזפתי כאן זה בעצם את הזיפ שהורדתי מדאטה פאוור מקודם ואת הקובץ YAML, ויש לנו כאן קובץ זיפ שמוכן ליבוא אל תוך API Connect. אז בואו אנחנו נעשה את זה. אנחנו עכשיו נלך אל API Connect. כמו שאמרתי, אנחנו נלך אל הקטלוג. נבחר ב-Settings, נלך ל-Policies ונעשה Import. נכנס כאן על Upload Files. אני אבחר כאן את הזיפ שלי. שימו לב שאם עשיתי טעות, אני לא צריך לעשות Import. זאת אומרת שאם שם הפוליסי כאן היה לא נכון, והוא לא מתאים לשמות הקבצים, או שהוא לא מתאים לשם הרול, אני לא צריך לעשות Import. במקרה הזה הצלחתי, ואני רואה שהפוליסי שלי ניתן ומופיע כאן ברשימה. אז עכשיו כשאני חוזר לדשבורד, חוזר אל הדרפטס והולך ל-APIs, ב-SML שלי אני אראה עכשיו למטה כאן את ה-Custom Policy שלי, שנקרא Forward API Client Creds. אני אעביר אותו עכשיו לתוך ה-SML שלי ואני אסתכל, ובאמת אני רואה כאן את ארבעת ה-Properties שהגדרתי מראש. במקרה הזה מה שאני יכול לעשות, אני הולך לתת כאן איזשהו Client Header חדש, נקרא לזה Client ID Backup, שזה בעצם יהיה שם ההדר שאליו הולך לעבור ה-Client ID המקורי. כאן נעשה איזשהו Client Secret Backup. אנחנו הולכים להגדיר את ה-value החדש ל-Client ID הקיים. אנחנו ניתן לו כאן שם New Client ID. וב-Client Secret Value אנחנו ניתן כאן איזשהו New Client Secret. עכשיו נעשה Save. ובואו נבדוק אם הכל עובד כמו שאנחנו מצפים. אנחנו נעשה Republish לפרודקט, נחכה שהוא יפבלש אותו מחדש. נבחר את ה-Operation. אני עכשיו אפתח את ה-Developer Tools של Chrome כדי שאני אוכל לראות את כל ההדרים שחוזרים לי. אני אעשה כאן Invoke. ואני בעצם מסתכל כאן על ה-Response Headers שלי בשביל לראות האם זה עבד כמו שאני מצפה. אז אני רואה באמת שנוצרו לי כאן שני הדרים חדשים שהם ה-Client ID Backup וה-Client Secret Backup, וכמו שאתם רואים הם populated עם הערכים המקוריים. ה-Client ID שהעברנו לו כאן במקור וה-Client Secret שהעברנו לו במקור. נגלול קצת למטה בשביל להסתכל על הערכים המקוריים, ואני רואה שבעצם XIBM Client ID Header קיבל את ה-New Client ID שלי וה-XIBM Client Secret שלי קיבל בעצם את ה-New Client Secret. אז אנחנו רואים שזה עובד וזה נחמד, ואת אותו policy אני יכול בעצם לדחוף לכל API שאני רוצה או כמה פעמים באותו API אפילו. אוקיי, אז אני מקווה שנהנתם ותודה רבה.